מה קורה אנשים? כאן ג'וני שוב איתכם וברוכים הבאים לעוד פרק בסדרה של באטלפילד 4 מולטיפלייר. היום אנחנו משחקים במפה שנקראת דאונברייקר, מפה קלאסית, ואני משחק עם הנשק AEK-971 כמו שאתם רואים, ועם האקדח דיגל 44 שזה האקדח הכי טוב לפי דעתי. אז יאללה, בואו נשחק, בואו נקפוץ לבחור הזה ונעזור לו. לא נעזור לו. השאיר אותי על הרכב. נו, אתם מבינים, לא יפה אחי, לא יפה, לא תקין בכלל. לא נורא, לא נורא. בואו נלך לבראבו. יש פה אנשים בבראבו. הוא איתי, חשבתי שאתה כבר נגדי. יש פה מישהו מצד שמאל שכמובן מת כבר. לא, על הגג. הוא על הגג. אבל יש פה מישהו שהרג אותך. לא יודע מי זה. אנחנו ננסה להגיע אליו. לא. יש פה מישהו שרץ, מי זה? נמשיך לרוץ אחי. אין פה אף אחד. פה גם אין אף אחד. זה אתה. RPG. לא תאמין לי. טוב שאתה לא יורה מתותח. לא נורא. אני רואה שהם משתלטים פה. בוא נעבור לחבורה הזאת שהם על הגג. הם על הגג וזה לא טוב, ויש פה מצוק וזה עוד יותר לא טוב. לא, הייתי צריך לקפוץ גם כן. לא תקין, לא תקין בכלל מה שהולך פה. המסוק הזה, הוא יודע לטוס הבחור, אין מה להגיד. טוב, בוא נראה. ראיתי לשתי צלפים שם למעלה? איזה דבר זה? מה הם עשו שם למעלה? אחי, מה המצבך? מה המצביה? איך הביתה? מה אתה חושב שאתה? לא! איזה טעות. איזה טעות. איך הוא מת שם, צולף על אנשים. בוא ננסה עוד אחד. ננסה עוד אחד כזה. בוא נראה מה הם אומרים פה. יש פה מישהו מצד... ראיתי אותך אחי. לא. איפה הוא בא? תראה מאיפה הוא יורה עליי. זה לא נחמד מה שאתה עושה, אבל לא נורא. אנחנו נתפוס אותך בסיבוב. עוד הפעם למעלה, עוד הפעם למעלה. אל תראה אותי. יופי, אתה גם אל תראה אותי. אתה גם אל תראה אותי! ככה אני אוהב. בשעה במכה גבירותיי ורבותיי. וצריך להיות פה עוד... מה הולך פה? קליימור? איך לא ראיתי אותו על רצפה? כן, חברכם עיוור. אבל לא נורא. איזה טיל חטפתי פה. וואי, זה היה משהו רציני הדבר הזה. איפה בן אדם שפה? רק אל תהרוג אותי.
זהו. יש שם עוד מישהו, אם נצליח לזרוק עליו רימון. לאן אתה בורח? מה? וואי, איזה אפס יצאתי פה עכשיו. אין. איזה עצבים. איך הוא מחכה שם, הכלב הזה? איפה הוא היה למטה, לא? איפה היית הפחדן? חזרת ללמטה? אולי חזרת? לא, הוא לא חזר ללמטה. מה המצב החיים? בוא נשתלט על בראבו! טנקים בלגן, טנקים. זה לא טנקים. איי, בטח שלא ראיתי אותו, יש לו סופרסה. וואה, מה הולך פה? לא, אל תהרוג במי שאתה לא יכול. הוא שם למטה, אני יודע את זה, אני מרגיש את זה. מה? איך הוא הורג אותי שאני יורה בראשון עם AK-5C? ראה את הנמושה הזה. צא מהמחבור. טוב, אני רואה שפה זה לא יעזור הרבה. די! תראה 7% QBB. די. טוב, מה נעשה? גם זה קורה, חבר'ה, גם זה קורה. מה הוא עושה? ופה מה הולך? טוב. יש פה מישהו? אין פה אף אחד. פה יש מישהו? בטח הם באים לפה. בוא ניקח איזה טויוטה ונדרוס פה אנשים. רוד גיל בייבי. איי. יא אפס. בוא נחזור לפה, נראה לי יש פה אקשן. או שאין פה אקשן, או שהאקשן נגמר. וואי, אני מתארץ. די! איזה עקום יצאתי עכשיו. מסוק הרג אותו לפניי. לא נראה. תשמע, אין, זה לא יאומן פשוט. לא יאומן. מי שרוצה לשחק איתי, קוראים לי ג'וני KD, זה השם משתמש. אתם יכולים לשחק איתי, אני אשמח. מי שרוצה להגיב גם אני אשמח. הנה עוד הפעם. אני קצת לא מורכז עכשיו בגלל שאני מדבר איתכם. בכל אופן, מי שרוצה להגיב, לעשות לייק או לא לעשות לייק, אני אשמח מאוד. מי שרוצה להגיד לי איזה נשקים הוא מעדיף לשחק, איזה נשק שהוא חושב הכי טוב מבחינתו, אני גם אשמח לשחק עם הנשק הזה. בכל אופן,
תהיו איתי, אני אשמח לשחק איתכם. אנחנו לא משחקים פה רק, אני לא אשחק בערוץ הזה רק בבטלפילד 4 כמובן, אני אשחק גם ב-NBA 2K, בפיפא ועוד רבים וטובים. אז אני מקווה שתהיו איתי, מקווה מאוד שתהיו איתי. די, הרג אותו. ושתגיבו, תגידו לי מה אתם חושבים, אהבתם, לא אהבתם, מה אתם רוצים לראות יותר, פחות, אם בכלל. בכל אופן, אח שלי, או שאתה הולך או שאתה לא. כנראה שלא. בוא נראה, יש פה בן אדם. יופי, היה פה בן אדם. בראבו שלנו. אז בואו נעוף מפה. מסוק. טוב, בקיצור, אני אגיע לכם עוד פרק, לא עוד הרבה זמן, מחר. אז אני אשמח מאוד אם תגיבו, ויאללה. I see you when you get there, חבר'ה. תחקו בטלפילד, פרקו לאנשים פה את הצורה. הישראלים יודעים לשחק, מה שבטוח. אז תראו להם מה זה. ויאללה חבר'ה, נשתמע. ביי.